לנחל ועוברים לשמשית ונעשה את שוב פעם בעדינות את הסיבוב של שמשית. אם זה מהר מדי או משהו כזה, אז תנו צעקה. זה בטוח מהר. מסלול יפה, אני יודע, יש פה פליטים מארצות הברית ומאיטליה, אנחנו ב... בן 27. אז היא אמרה לי, אם נגיד... אמנון, בן כמה אתה? בוא תספר לנו. 27. פלוס כמה? 27 פלוס כמה? When marimba rhythm start to play, dance with me, make me sway, like a lazy ocean hugs the shore, hold me close, sway me more, like a flower bending in the